היום יהיה, בפרט זה מעניין שזה היה הרבה בחסידות, אבל שאנשים עצבניים מאוד מתוחים, יש, היום זה גם ידוע, זה סוג של בעיה נפשית. זה סוג של בעיה נפשית, הדבר הזה, שאנשים מקבלים עצבים מהמצוות. זה לא שהם לא רוצים, הפוך. מרוב הרצון שלהם להגיע לדקדוק ולשלמות, בדבר הזה הם מקבלים עצבים. זה ממש, יש כאלה, יש כבר כאלה שהגיעו לטיפול פסיכולוגי. אני מכיר כאלה ש... כתוב, מצוות לאו לאנה ניתנו, כתוב. לא כתוב לסבל, זה אפשר לא כתוב לאיסורים. אני לא מחייב שזה גם, אתה יכול להיות גם מתחים בנפש, ו... לא מחייב ש... כאילו, ו... יוצא כאילו הרבה מצבים שאדם להגיד... אז רק זה, אז הדיבור הזה נראה לי, לפי, כמו שאתה אומר, הלשון של רבנו שם, לא שרבנו בא להרגיע את הבן אדם. מה יש לך למה לסמוך? תסמוך עליו ותלך קדימה. רבי יעקב מאיר שכטר כותב את זה בספר ליקוט לקט אמרים, שאומר, רבנו אמר לא לדקדק במצוות, למצוא, לא לזלזל, אבל ללכת לפי שיטה, יש מישהו שמקל ואתה צריך, תקל כמותו, למה? אז אומר רבי יעקב מאיר שכטר שרבנו ראה את העצבים שהולך להיות פה לפני הגאולה, אז אומר שאדם מרוב שהוא יקפיד, הוא יפסיד את עיקר עבודת השם, את כל השמחה, את כל החיות הפנימית, היצרה ייקח ממנו את זה. אז אומר, עדיף לסמוך על שיטה של פוסק חשוב, ובגלל שלא תהיה עצבני. זה עוד משהו, הרב, שנגיד, אדם יש לו נגיד מחשבות, אסמכת מחז"ל, מדברי חז"ל, נגיד שנגיד, הרבה דברים, נגיד הוא רוצה להתבודד, אני לא יודע, הוא לא, נגיד הוא לא עושה משפט, לא עושה משפט, לא צאת הדרך, כל הזמן בדקדוקים האלה. נצבני. מה זה, מה? לא, מה? נרבים. מה השאלה? איך משתחררים מזה? כן. אוכלים את הלחם של הצדיק. מה זה, נסבים לך ממש שערים? מתחברים, מה? נסבים לך ממש שערים? יש לי מנוי שם כבר, שחרו ממני. אז אתה בדרך. עוד כמה לחמים זה כבר יסתדר. באמת, במרגרינה זה לא בריא. באמת, באמת, יש פה נקודה נכונה. צריך ללמוד להסתכל על הדברים בדעת ובמשקפיים של רבנו. זה התיקון של הדעת שלנו. להתחבר, וזה שנים, זה כמו, זה עבודה. זה עבודה להתחבר, להסתכל על הדברים בדרך של רבנו. איך לא להיכנס לעצבים? איך לא להיכנס לשיגונות, לבלבולים? היצר רוצה לשגע אותנו. הנחש כל הזמן משגע אותנו, מבלבל אותנו, מעצבן אותנו, הכניס אותנו לכל מיני זה. רבנו מלמד אותנו איך לפלס את הדרך, וזה לא, זה לא, זה לא, זה הרבה שנים של בירור. אבל זה לא כאילו זה דעת, זה בא מזברה משלך, לא זה, כאילו זה חזל אמור לך. נגיד שעשית ככה, נגיד למדת נגיד תורה, לא צריך ללמוד תורה נגיד בעיון, ואתה לא למדת בעיון, אז... זאת אומרת ככה, אתה אומר, אני אסביר לך מה אמרת. אמרת, הנחש יודע לקחת סברות שכתובים בחזל, ולהשתמש את זה לתורתו. נכון. זה לא, לא, רבן אומר, היצר רע מתחפש במצוות. ליצר רע יש את הזכות, תדעי, יש לו כוח גדול מאוד, יש לו את הזכות לקחת את כל הדברי תורה, יותר מזה, את כל היסודות הכי הכי אמיתיים, באמונה, בהשקפה ולהטות אותנו. מה הטעות פה, אם זה לא כאילו השאלות עצמיות? לא, הוא דיבר שזה כן יהיה. אבל זה לא, כאילו, זה משהו שכתוב, זה לא... בוא נספר, אני אגיד לך משל ותמיד לך משל. יש כאלה אנשים שסוג של רפואה טבעית, והם מלמדים אותנו סדר יום נכון. ואחד הדברים שהם מלמדים בסדר יום נכון, שזה מאוד מאוד טוב לאדם כל יום ללכת 2,000 מטר, 2 קילומטר. כל המערכות של הגוף מתפקדות נכון, שולחים 2 קילומטר כל יום. לעשות הליכה כל יום 2 קילומטר. אבל לא, ברסף זה טוב, בהתבודדות נעשה את 2 קילומטר האלה. זה טוב. אז היה אדם שהתחבר לדרך הזאת, קיבל טיפול והרגיש כל כך טוב מזה וזה, עכשיו הוא מלא אור מהדרך הזאת. בוא ראשון, הוא משתור. הוא הלך לבקר חבר שלו במחלקה הנוירולוגית בתל השומר. אנשים חוברים שם לציד אורות. זהו, ביי באור, אמר. אני אומר לכם, העיקר זה ללכת 2 קילומטר כל יום. מה אמרת? הוא אמר שקר? לא, הוא פשוט לא אמר את זה במקום הנכון. אותו דבר צריך לדעת, גם דברי חז"ל, גם התורה, זה צריך לראות מה שייך לי במקום שבו אני נמצא. לא, לא, ופה היצרה מבלבל.
זה בדיוק הבלבול של היצרה. הוא לוקח דבר אמיתי, ואומר לאדם, במקום, במידה ובדרך, לא, לא אמיתי, שלא שייכת לו באותו רגע. היו דורות שהיו יכולים להרגיש את העירת שמיים, היו מרגישים כזאת עירה. היה ממש, כמו שהראשית חוכמה מביא, שער הגיהנום. יש לו שם את המסכת גיהנום, הוא מביא שם פרקים ממסכת גיהנום. היו דורות שהיו קוראים את זה, היו מרגישים כזה התלהבות בעבודת השם, כזה חיות, היו אומרים, רק לרוץ לעבוד את הקדוש ברוך הוא. היום בדורות שלנו אסור ללמוד מסכת גיהנום. לרוץ לבור. מה? לא, אנשים רוצים לפסיכיאטר היום. ילמדו, אדם שיעשה חברותה כל יום על מסכת גיהנום, זה הוא והחברותה שלו. בסוף השבוע הולכים לקבל טיפול, זה כדור הרגעה. הם לא יכולים לחיות בעולם הזה, לא יכולים לנשום. אז מה? איך הגיעו לזה? משקר? לא, מאמת. רק האמת לא מתאימה להם. עכשיו, העץ הרע הוא כל כך חכם, הוא לוקח את הדבר הזה, לימוד ביום. הנה, אני לא לומד ביום. זה באמת, באמת גם גדולים הוא מתאה בזה. זה לא, זה רק צדיק האמת יכול לבר לנו את זה. המערכו, כותב במפורש, רבנו חיים ויטל. עד שהוא לא פגש את רבנו הרי, הוא היה מתוסכל מזה שהוא לא לומד תורה ביום. הוא שובר, אתה יודע מי היו ה... התלמידי חכמים בצפת באותה תקופה, הרדב"ז, הרבי יוסף קארו, בעל השולחן ערוך, ועוד ועוד, היו תלמידי חכמים עצומים, השלאי גר שם, תלמידי חכמים, אמר, הוא אומר, הוא מספר, הוא מעיד, הוא אומר, היה לי תסכול, אני לא נמשך ללמוד תורה בגמרא ביום, עד שפגש את הצדיק, אתה יודע מה הצדיק אמר לו? הרבן נוערי, מה הוא אמר לו? התיקון שלך. אתה תיקנת, לא, אתה תיקנת, בגלגול הקודם כבר, תיקנת את כל הגמרא ביון, לכן אתה לא נמשך, אתה באת ללמוד הקבלה. תראה מי טעה ואיזה הטעיה. הרי זה גם יכול לבוא להגיד לזה משהו פה. מה? שזה משהו... שרבן, כן, בהחלט כן. הרי זה יכול להגיד לך את זה, כן, זה נכון. איך? כשאנחנו הולכים בדרך של רבנו בתמימות, בפשיטות, ומתבודדים, ורוצים את האמת, עושים שיחות חברים, מתחזקים בדרך של רבנו, צדע לך שרבנו אמר לנו את האמת. כן, רבנו מגלה לנו. רק היום, ההנהגה זה לא שאתה תלך לצדיק פלוני בחיי חיותו, הוא יגיד לך את זה, יכול להיות כזה דבר, אבל זה נדיר. ההנהגה הכללית היום, לך לשדה, תצעק הרבה לשם, השם תוליך אותי בדרך האמת, תחזק בדרך של רבנו בפשיטות ותמימות, אז כן, אז התשובה היא שרבנו יבוא ויגיד לך בדיוק את התיקון שלך. רבנו מוליך אותך, אומר לך... גם וגם, גם וגם. הקדוש ברוך הוא לא מקפיד. הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם איפה שהוא נמצא, הוא מקפיד באיזה כיוון הוא הולך. זאת אומרת, אדם יכול להיות ממש הכי גרוע בעולם. אבל מה? אבל הוא משתדל לתקן, הוא משתדל ללכת בדרך האמת. זה הרצון שלו, זה המעמד שלו. הוא ככה אומר, הוא אומר לי, שום דין אין עליו. כל מידת הדין זה לא על המקום שבו האדם נמצא, אלא לאדם, מה? זה יסוד מאוד גדול, יסוד מאוד גדול, היה לי בירור מאוד גדול, מאוד זה, מאוד עמוק איתו. יתר על כן, יתר על כן, יכול מאוד להיות, וזה הרבה פעמים גם האמת, שהקדוש ברוך הוא שם אותנו בכלל במקום הזה. הוא אמר, פלוני, בן פלוני, זה נשמה כזאת גבוהה, הוא יוכל לסבול הרבה גלויות. שם אותו בבורות שבורים. עכשיו, אבל מה הוא מצפה? הוא מצפה שאנחנו נעלה, שאנחנו זה. אבל דיברתי עם פסיכולוג, זה אמר לי דבר מאוד יפה. אנחנו מבררים ביחד. זה בא לפסיכולוג קליני, הוא אחד הבחירים מהזה, אחד הבחירים במדינה. והוא אמר לי, הוא ביקש שאני אדבר איתי. הוא מעומד לך, אדם חרדי. אז אמר לי, ראיתי שכל התורות הפסיכולוגיות שלמדתי, וקרוב ל-40 שנה, הוא דוקטור לפסיכולוגיה קלינית, כל התורות הפסיכולוגיות שלמדתי, וכל מה שכתוב בספרים לא הקדושים, ספרי הפסיכולוגיה, הוא אומר, הכל נמצא בתוך ספרי רבי נחמן מברסלב. הוא אומר, אם אני רוצה לעזור ליהודי, באמת אני חייב ללמוד את התורה של רבי נחמן מברסלב. וזה זה מאוד ראוי להערכה, אתה יודע, ללמוד פסיכולוגיה קלינית, אני מקווה שאתם לא יודעים מה זה, זה המון מסכים מהאמת. זה כל מבחן שהוא עשה, הוא עשה עוד מסך בינו לבין האמת. למשוגעים? תצוקות נפש, בעיות נפש, לא דווקא משוגעים. יש הרבה בעיות נפש שלא משוגעים. אז אנחנו מדי פעם ככה יושבים קצת, לומדים ביחד את הדברים האלה. אז בתוך הדרך של רבנו, זה רואים עד כמה שיש את כל היסודות של הרפואה. עכשיו, הוא מביא לי את הסוגיות שיש לו בפסיכולוגיה, אני לא מכיר את זה. לא זה.
כל הבעיות שהוא מתמודד במפגש. וזה פלא פלאים לראות איך כל הרפואות וכל העצות וכל ההבנות נמצאות בתוך דברי רבנו. תמיד האמנו בזה. בכלליות אנחנו אומרים, רבנו הרופא של הנפשות. עכשיו בא פסיכולוג לי, הוא אמר לי, אי אפשר היום לעזור, וזה רק הולך ומתגלה, הפסיכולוגים יהיו חייבים ללמוד את תורות רבנו כדי לעזור לבני אדם, אם ירצו לעזור לבני אדם. העולם הולך לקראת זה. אז למה אמרתי את כל זה? למה אמרתי? אמר לי שאומר, אני נתקל בכל מיני בעיות, ואני רואה שיש לי דרך לעזור לבן אדם. מה הקושי? זה הסוגיה הראשונה שהוא רצה שנברר את זה. אמר לי שהדבר הכי קשה זה שאדם מאשים את עצמו. הוא אומר, ברגע שאדם נמצא בהאשמות עצמיות, הוא אומר, קשה לי מאוד מאוד להגיע אליו ולעזור לו. הוא אומר, זה המסך הראשון היום בפסיכולוגיה. זה כל הדור, זה העיקר מה שרבנו רצה כאילו להוציא את האדם הזה מהאשמות עצמיות, לא? אתה יודע, איזה תורה נפלאה יש לרבנו על הדבר הזה? איזה תורה? מה? לא, בהרבה תורות שרבנו מדבר על זה. שכל הנקודה היא, אתה לא אשם במקום שבו אתה נמצא. אבל אתה לא פטור מלצאת מהמקום הזה. תראה איזה בירור. זאת אומרת, זה שאתה נמצא במקום כזה, זה מותר לך, ולא רק מותר לך. אתה צריך להסתכל שזה הידיעה. מה זה הידיעה? זה הנהגה של הקדוש ברוך הוא. לא, אתה רובן, נמצא במקום הזה, במשבצת הזאת, וככה הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יהיה במשבצת הזאת. לא אומר, אולי לא השתדלתי מספיק, תמיד יש את השאלות האלה, תמיד. חכה, לפני שאתה מקשה את הקושיות, בוא תשמע את הדרך, ואז ננסה לפתור את הזה. שים לב, שרק מתחילים לדבר על הנקודה הזאת, איך קופצות השאלות. האדם נמצא במשבצת הזאת. רבנו בא ואומר, זה אתה מה שרבנו, רבנו אומר, תדע לך, אתה פה. זה שאתה פה, ככה הקדוש ברוך הוא רוצה, שאתה פה. אתה חושב אם אתה השם, לא משם, זה לא אכפת לך בכלל, זה לא העניין שלך. אתה פה, והקדוש ברוך הוא אומר לך עכשיו, הצדיק מגלה לנו, אל תחקור בכלל למה אתה פה. זה לא עניין שלך, אם אתה השם או אתה לא השם. הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה פה, זה המקום שלך. מה מוטל עליך? להשתדל לצאת מפה. והבירור הזה, זה בירור מאוד מאוד עמוק הדבר הזה. אני לא השם במקום שלי, אבל אני לא פטור מלצאת, לתקן את המקום. וזה בדיוק מברר את הנקודה. עכשיו, בעומק הדבר, אם ניכנס, עכשיו לא, עכשיו ניכנס לזה, זה בדיוק יוסף ודוד. זה בדיוק הבירור של הבחירה והידיעה. עכשיו, כבר היה אומר, שמעתי זה גם עוד אחד, הרב יורביץ, מה שלא בידיך, זה ידיעה. ככה שם רצה, וזה כבר, אל תיכנס לזה. זה לא בידיים שלך, זהו, זה הידיעה. מה שעבר כאילו קורה? גם מה שיש בידיך עכשיו לשנות מציאות מהעבר? לא. אז זה כבר הידיעה. זהו, זה רצון השם. שזה הכל הטוב. מה? זה הידיעה. ככה השם רצה. מה שהשם רצה ועשה זה הכי טוב. כן, זה לטובה. אבל עכשיו אתה נמצא במקום הזה, תעשה את הכל כדי לתקן את המקום, את המציאות הזאת, את עצמך, לא משנה מה שזה שייך. וזה בירורים כל כך עמוקים, שזה כל הרפואות, כל הישות ויגיד לי. זה לא פשוט אם תצליח, לא תצליח. אתה צריך לעשות את ההשתדלות שלך. זה לא, אין פה הצלחות כאילו. תצליח או לא תצליח, או תשתנה. בדיוק, בדיוק. נשמח מההשתדלות כאילו. בדיוק. עלינו מותר לעשות את מה שאנחנו יכולים לעשות, ושהקדוש ברוך הוא יעשה, מה שהוא יודע שצריך להיות. אנחנו גם לא יודעים את האמת. אנחנו בכלל יודעים איפה האמת, אנחנו יודעים מה טוב, באמת, באמת, זה. הולכים בתמימות ופשיטות. יש גם דיבורים חריפים אצלנו שאומרים, נגיד הרב שמואל הורוביץ, ועוד הרוביץ, שאומרים שהאדם לא יתבלבל כלל, לא יחוש כלל, כאילו דיבורים של רבנו. זה בגלל מה שהרב אמר, כאילו העניין הזה שלא יסתכל מה קורה איתו, לא... שלא יפסיק לעבוד, זה הנקודה? בתקופתם זה היה, הם היו נשמות במקום אחר. אז הם דיברו לפי בחינתם. אין החינם, מי שלפי בחינתנו, זה מה שדיברנו, כן. לא, אבל למה? כי אדם בקנימה שלו נראה... הם דיברו מהנקודה הזאת שרבינו גילה, היצר הרע מטעה ומבלבל מאוד את האדם. ללמוד לא להתפעל ממנו. עכשיו, בכל דור ודור, לכל אדם ואדם, לפי בחינות הבלבול שלו, אתה מבין? הדיבור הזה לא להתפעל כלל, שזה דיבור של רבינו, ולא יאכפת לכלל, זה לכל אדם ואדם לפי הבלבולים שהם מבלבלים. לגבי מה שאתה שאלת, אין הקדוש ברוך הוא מעמיד את האדם בניסיון אם הוא לא יכול לעמוד בו. אז השאלה שלך היא מאוד נכונה, וזה רבי צדוק כותב את זה בספר בצדקת הצדיק. אומר רבי צדוק, השאלה, מה הניסיון באמת של האדם? אתה מבין? מה הכוונה?
בוא ניקח בלשון הכי פשוטה. אדם היה לו ניסיון של כעס. כן? אתה אומר, הכיסו אותו. והוא לא עמד בזה. לכאורה אתה אומר, לא, הוא היה יכול לעמוד בזה. ואם הוא לא עמד, זה בעיה שלו שיעשה תשובה. הוא אומר, בצד אותו לא. יכול להיות שבאמת בניסיון הכעס, לכתחילה הוא לא יכול לעמוד. לא רק שלא יכול, הקדוש ברוך הוא בעצמו הפיל אותו בניסיון של הכעס. אם כך, איך תקיים את דברי חז"ל, אין מעמידים את האדם בניסיון, אלא אם כן הוא יכול לעמוד בו. שלא יצטרך. אומר רבי צדוק דבר נפלא. אומר רבי צדוק, אומר רבי צדוק דבר נפלא. הניסיון, יכול להיות שהניסיון שלו לא היה אם לכעוס או לא. הוא היה חייב לכעוס. וזו הייתה גזירה שהוא יכעס. ועכשיו מתעורר הניסיון שלו. אם להתייאש או לא להתייאש. הבירור הזה הוא ברור כל כך חשוב. כי יש, אז רבי צדוק מחדש פה דבר נפלא. יש פה ניסיון אחרי הניסיון. ובאמת, הניסיון הראשון לא היה הניסיון האמיתי. כמו אצל דוד המלך, בעניין של בת שבע. באמת, לא בת שבע הייתה הניסיון שלו. לא היה לו שום מאזן. לא היה לו שום... לא רק זה. ורב צדוק מעצמו מדייק, דבר נפלא. דוד המלך אפילו לא ידע בכלל שעושה פה משהו לא בסדר. איך אנחנו יודעים שהוא לא ידע את זה? שבא נתן הנביא. נתן הנביא בא ומספר לו את כל משל כבשת הרש. אם דוד המלך היה יודע שהוא ידע, אם הוא היה יודע שהוא עשה פה דבר לא בסדר, הוא לא היה מבין שנתן הנביא, מה עכשיו נתן הנביא בא ומספר לו סיפורים? זה נביא השם. אז אם הוא היה חושב, אפילו כחוט השערה שהיה לו איזה טעות, הוא היה מבין מיד שנתן הנביא מדבר עליו. אומר רבי צדוק, איך הוא לא הבין שנתן הנביא עכשיו בא מספר לו בעצם את העניין שלו. הוא אומר דבר, זה דיוק נפלא. הוא אומר, הטעות של דוד המלך כל כך הייתה מוסתרת ממנו, הוא לא ראה בכלל שום פגם וחסרון בדבר הזה. הוא כל עשה כעשה, הכל על פי התורה, קידש אותה, הכל היה בסדר. כמו שהזוהר אומר, שהוא בירר את כל ההלכות, לא הייתה פה שום הלכה שהוא עבר עליה. הוא עשה את הכל על פי התורה ועל פי ההלכה. לא היה אפילו כחוט השערה. דרך אגב, בכלל הטענה כנגד דוד, זה באמת לא בת שבע. זה רק שהוא שלח את אוריה החיתי למות בחרב בני עמון. ומה היה צריך לעשות? היה צריך להרוג את אוריה. הוא היה צריך להרוג את אוריה. מוות הזה. היה צריך לדון... כן, זה עזור, עזור אומר את זה. זה דבר הזה. אז אומר רבי צדוק, שבאמת הניסיון של דוד המלך זה לא היה בת שבע. זה לא היה ניסיון שלו. הניסיון שלו היה אחרי שבא אליו נתן הנביא, אמרו לו, אתה איש. ואמר לו, חטאתי לשם, זה בדיוק את הניסיון. הניסיון היה, אם הוא היה אומר מילה אחת של התנצלות לנתן הנביא, תשמע, זה לא בדיוק ככה, זה לא כמו שאתה רואה וזה, אז היה לו גזר דין מיטה. על דוד היה גזר דין מיטה. הוא לא חטא. הוא חטא, אמרתי, הוא היה חיתי, הוא חטא. זה עמוק מאוד. רק ללמוד את היסוד הזה, שהטעות, שדוד המלך טעה פה. ברגע שהוא הודה ולא התנצל על הטעות, לכן הוא אמר גם חטאתי לשם, לא לבני אדם, לא לאף אחד. לביני לבין הקדוש ברוך הוא חטאתי. ברגע שהוא הודה מיד, הוא תיקן את הדבר הזה. הוא תיקן את אדם הראשון כבר, שכפר בטובה. נכון, שאתה צודק, שמשך פה עוד הרבה הרבה דברים עמוקים. שישים את האישה. לכן הניסיון באמת היה, כשהוא אמר לו, אתה האיש, ברגע שהוא אמר לו, אתה האיש, זה הניסיון היה. אז זה רבי צדוק מסביר. שיש, אנחנו עוד לא יודעים מה הניסיון של הקדוש, איפה אנחנו באמת עומדים בניסיונות. לפעמים נדמה לנו שאנחנו עומדים בניסיון בגדול הזה, וזה לא, זה מקום אחר. זה רק אם הוא נמשך לעצבות, נכון? אם כאילו אם לא, זה פשוט יעשה תשובה. אם אדם אחרי... כן, אין לכם, עכשיו צריך להבין, בכל דבר ודבר לגופו של עניין לברר את זה. אז זה כאילו נכון רק אם אדם נופל מזה, כבר אני שואל. אני מבין, אם אתה שואל, זה נכון מה שאתה אומר. לא בכל ניסיון, כאילו ההצעה הזאת. לא, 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 גם לא אמרתי שבכל ניסיון, אמרתי, יש את המציאות הזאת. זה קיים, זה יכול להיות גם הדבר הזה. רבי צדוק, אני אגיד לך, בעיקר בצדקת הצדיק ובפרי צדיק. פרי צדיק זה פירוש שלו על פרשת השבוע. בעיקר מה שאמרנו היום זה לא, לא בעיקר, זה משנה ספרים האלה. נהים בחרות. תודה רבה. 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 תוד
אברהם מצמדה. רפואה שלמה. הרב, לכאורה כבר רמב"ן אומר באיגרת, שתכוון שכל מה שאתה לומד, שיהיה לך איך אתה יכול לקיים בפועל למעשה. והרי אחרי המעשים יימשכו הלבבות, אז גם יהיה בחינת הדעת שיהיה ללב. אין ספק, אתה צודק ב-100%, ואצל הראשונים, אצל חז"ל, ראשונים ואחרונים, זה היה דבר פשוט, הדבר הזה. זה, אתה יודע, הגמרא אומרת, הגמרא, אם יראה את זכר, אנחנו רואים את זה בסנהדרין, לא זוכר את העמוד, הגמרא אומרת שמה, זה פלא גדול, בשם רובה, אמר רובה, חוכמה ללמוד תורה, ככה לשון שמה, חוכמה ללמוד תורה, העיקר זה להיות הדברים ללב. אני אגיד לך עד איפה... מה, רחמן עלי בבית? זה? מה? בסנהדרין. זה הלשון של רחמן עלי בבית? כן, כן. שמה. שהגמרא מביאה את זה לעניין של מסירות נפש. שהגמרא אומרת, ראשונים מסרו נפשם על קדושת השם. לכן היה להם ניסים. לכן, כן. אז שמה, שמה, מיד אחרי זה, אתה זוכר באיזה דף זה? לא. בסנהדרין. זה צדיק ח' צדיק ט' שמה. יש שמה לשון מאוד מיוחדת, רק לא שמים לב. אמר רובה, חוכמה ללמוד תורה, רחמנא ליבאי באי. רש"י אומר, אין רבותא, ככה, אין גדולה בלימוד הרבה תורה, אלא העיקר זה הלב. רש"י אומר את זה, זה ממש פלא פלאים הרש"י הזה, הדבר הזה. כן, וידעת היום, ושבותי לבביך.